אני מאיירת ש... שמאוד, שמאוד מסתקרנת מדמויות. שהן תמיד לא יהיו מאוד מאוד מיופייפות, ותמיד יהיה בהן איזשהו כן הומור, ושהן יהיו מאוד מאוד אנושיות ולא לא מושלמות כאלה. הבלוג, דברים שמעצבנים אותי, עמוד הפייסבוק. אני מאוד מרגישה שזה מין פינה שלי, שגם כשאתה עובד בתחביב שלך, לא נשאר ממנו הרבה. כלומר, אני גם ביום יום מאוד נהנית ואוהבת את העבודה שלי, אבל כמו שאמרתי גם בהקשר של הטקסט, היא תמיד משרתת טקסט של מישהו אחר, או דרישה של לקוח, ו... והפלטפורמה הזאת היא מאפשרת לי חירות מאוד מאוד גדולה, ש... שאני חושבת שזה משהו שהוא נורא חיוני. למרות שכאילו אתה משרת משהו שמישהו אחר דיבר אותו או חשב אותו, זה נותן לך גם בעצם הרבה מקום להוסיף עוד רובד לסיפור, וגם להוסיף הרבה אמירות משלך. כלומר, אני חושבת שזה אחד המקומות שבהם נמדד יהיו טוב. שהוא הולך ביחד עם הטקסט, שהוא מתמודד איתו, ושהוא מוסיף עליו עוד רובד. וברובד הזה יש מקום להמון המון דברים. וזה הרובד המעניין גם לדעתי תמיד.